תוציאו אותו הצידה. אבל לא מספיק טוב, אבל לא נוס. אבל זה מבחינה טבעית, הטבע בעצם מוציא את החלשים יותר. באופן טבעי, זאת אומרת, זה אבולוציה, זה מה שהטבע, הסביבה בוחרת הפרט החזק. עכשיו, אין כיף לא קיים פה יצרים האלה, זה יצרים של ימים להישרדות. בלי יצרים הוא לא יכול לשרוד, אין דבר כזה. בכל כלב קיים אותם יצרים בעוצמות שונות. עכשיו, צריך לעשות אבחון מאוד מדויק לאותה כלבה, גם בכלל מה היא עברה בחיים שלה, איזה סיטואציה היא עברה, מה קרה שם, שחוק מישהו גיף לשניצל ויתן לקף, אני לא יודע מה. אבל צריך לראות בדיוק את הכלבה הספציפית. בכל כך שאתם צריכים. שצריכים לצאת היצע שכן יכולה לעבוד עכשיו. אתה יודע, בסופו של דבר על היצע, תעבוד על היצע בסופו של דבר. על הנושא הספציפי הזה, דרך אגב, יש... על הנושא הספציפי הזה, יש ספר נפלא של בני זוג משפחת קופינגר. דוגס, אני לא זוכרת שם הספר, מומלץ בחום, אם מישהו רוצה... יש לך, לא יודעת, תשלחו לי אימייל, אני אשלח לכם את זה. אני understanding of canine behavior and evolution וכל מיני דברים כאלה. מומלץ בחום לקרוא, זה מסביר גם על הבדלים גנטיים בין גזעים למשל, והיצרים, העוצמות של היצרים, הגילאים שבהם הם מתפתחים. ריימן ולורנה קופינגר. קופינגר, כן. אז זה, מי שבאמת רוצה לקרוא על זה, מומלץ בחום, זה פשוט הרבה זמן, הרבה דיונים על זה. שני, יש כלבים שלא מראים שום דחף, שום רצון לבצע. אתה אומר, טוב, לא קיים אצלו את הציד, ולא קיים אצל הרב, ולא קיים אצל המשחק, ולא קיים שום דבר. זה קיים, אבל להישרדות, להישרדות שלו. זאת אומרת, אתה יכול לראות, נגיד, איזה אסקי, אתה אומר, מה, לא מעניין אותו כלום, לא אכפת לו כלום, הוא כנעני בכלל, שום דבר לא מעניין אותו. אבל אם הוא ילומד שכדי להשיג את המזון שלי, שהמזון חייב, הוא חייב את המזון כדי לשרוד, זה יצא הישרדות, זה יותר חזק מהכל. הוא לומד שכדי להשיג את המזון, הוא הולך לצוד את המזון שלו. אני מכביל לו את הצעצוע עם המזון באיזה מקום בגינה, ואנחנו ביחד הולכים לחפש אותו, או בחוץ באיזה מקום. ממש, הוא לומד ממש את הצעד הכי בסיסי. עדיין אצל כל גר זה כאן. זה כמעט אצל כל גר זה כאן. סליחה, אצל כל גר. כלבי בית משתמש גם ביצר? כן, המון. המון משתמש בזה. כל משחק זה שימוש ביצר. כל אינטראקציה שהיא... כן, וכלבי בית זה משחק הרבה יותר נמוך. בכלבי בית... תלוי בבעלים מה הוא רוצה, מה הוא מחפש. מה האופי, מה האופי שלו, מה האופי שלו. בכלבי בית אני לוקח את זה לאיפה שמתאים, באותו רגע. כמו שאורלי אמרה, שיש לה כלבה שלא מוכנה לעזוב את המקל, זה גם של רכושנות, שצדתי את זה בעצמי, למה שאני אעזוב. צודקת, אבל פה אנחנו לומדים, אנחנו לומדים טכניקה נכונה. אני לוקח נגיד כלב בית שרוצים אותו ככלב חמוד בבית, וחוץ אימותי לכלב שטיח כזה עם הילדים, אז אני אחזק יצר עבר, או יצר פשפוש, גישוש, לחפש חפצים בבית. זה אני כן יכול להשתמש, אני לא יודע את יצר קל. למה, גם כלב בית, זה מה שהוא נהנה ממנו. מה הבעיה לצחק במשיכות? וללמד אותו איך משחררים. כן, כן, אין שום בעיה. הוא אמר שזה כל כלב ובוחנים. זה מאוד אינדיבידואלי. שאלה במידת התאמה חוסרת, מה בין הכלב לבעלים. הבעלים כל כך פסיביים וזה, ולא אסרטיביים, והכלב הוא עם יצרים מאוד חזקים, אז לא מודדים את הדברים. אני אסביר לך. אני אסביר לך. יש הרבה מונחים, ADR, PDR, התנהגות מומרצת. כל כלבים שהם... זאת אומרת שאנחנו נכנסים, כשאנחנו באים לבית, אנחנו רואים מי עומד מולנו, הבעלים, הכלב, תנאי מחיה של הכלב. יכול להיות שהתנאי מחיה של הבעלים לא מתאימים לכלב, הוא לא אוכל לגדל ככלב, או יתפשר על זה שהכלב ימשיך ויהיה בעייתי. זאת אומרת שיש בעיות שאי אפשר לפתור בסיטואציה הנוכחית, למשל... יכול להיות מאוד שאם תתאים לכם כלב ליצרות של הכלב, אז אתה כן תפתור הרבה בעיות. אפילו שזה מרדה מול הבעלים. זה מקרים מסוים. אני יודע, יש כמה דברים, כמו שהם אמרו לך, כאילו, קודם כל אנחנו עושים אבחון מאוד מדויק של הכלב שעומד מולנו. אם אני בא לבית ואני רואה כלב או כלב בסגנון הזה, שהיצרים מאוד פעילים, היא מאוד דומיננטית, והדומיננטיות חברתית מאוד גבוהה, וכלבה עם רכושנות גבוהה מאוד, זה כלבה שאי אפשר להוציא לחפץ את זה מהפה. מישהו לא מספיק מנהיג מבחינתה, מספיק אי אפשר להוציא חפץ מהפה. זה שלי, אני צדתי בעצמי מאיפה שתיקח את זה.
עניין של דומיננטיות גבוהה. אם אני רואה כלבה כזאת בבית, אז אני כמובן לא יודע את המשחקי משיכות. אם הכלב הוא כלב מאוזן, הוא כלב שהוא חששן, מייקי זה הדוגמה מעולה. לא, זה בדיוק לא הייתה הכלבה שלי. כן, כן. לא, זה לא הייתה הכלבה שלי. אז אוקיי, נה. כי הייתה כלבה שלי, כלבה כזאת של יצר קרב. וזה מה שהיא נהנית ממנו, זה הדבר. תלמד אותה, תלמד אותה בצורה נכונה. איך לשים את בעלים בית, גם בית. שוב, תלמיד כזה, אבל זה הכי להיות מגורלית. שלוש, ארבע, תלמיד בעלים מוצר, זה מה שכן. אם הבעלים אותי נחקר, זה אפשרי, זה אפשרי. זה חביב באמת. תלוי גם מה הבעיה של הבעלים. רגע, יש לי... הבעלים מתלונן. אין שום בעיה עם זה. אין שום בעיה עם זה. אפשר להרגיש אחרת. קודם כל, אני מסכימה עם 90% מהדברים, וזה כיף לשמוע את זה. ספציפית לגבי הנושא של משחק משיכות, אני חושבת שלא פה המקום לדון אם זה יצר קרב או יצרים אחרים. זאת אומרת, בעיניי זה משהו אחר. וכאמירה, ואני מסכימה שזה משחק מצוין, ואני מלמדת את רוב הלקוחות לעשות את זה, אבל הדגש הוא קודם כל ללמד את הכלב לעזוב, ובמובן הזה לא משנה הדומיננטיות של הבעלים, כמובן לא עם ילדים, כי עם ילדים בלי קשר, הם מבחינה טכנית לא מסוגלים לזה, ואין להם יכולת שליטה בהתנהגות של עצמם, אבל בנות חננות כמוני יכולות לשחק משחק משיכות עם כלב שהוא כביכול אגרסיבי, כביכול, כי באמת בלעת משחק הוא יכול לאבד שליטה, ואני מאוד אוהבת ללמד את זה, כי דווקא הכלבים האלה, דרך המשחק הזה, לומדים שליטה עצמית. זאת אומרת, אני חושבת שזאת גישה שלוקחת את החיסרון והופכת אותו ליתרון. הרבה פעמים כלבים אגרסיביים, אנחנו מלמדים כבר בהגנה, כדי שיהיו בצד. אז אני אומרת, אבל זה לא, בעיניי זה לא קשור עם הכלב... אני לא אלמד את הכלב לשחרר... דרך התקיפות שלי ודרך זה שאנחנו, זאת אומרת, בגלל זה גם לא הסכמתי עם ההגדרה של משחק, איך קראת? יצר קרב, אלא אני דוגלת בהבחנה של זה כיצר ציד משותף. עכשיו, כששני זאבים, אותה להקה, אם אני הולכת לטרמינולוגיה שבדרך כלל אני לא משתמשת בה ואני לוקחת ממנה אולי פסיק ואת כל השאר זורקת הצידה, אז יש שם ציד משותף, וכשציד משותף זה נכון, זה תיאור יפה של ג'ין דונלדסון, של של אחד מושך את השור מפה והשני מושך משם, ושנינו בעצם צדים את אותו צעצוע, וכשאני מגדירה כללים שהם לא דרך תקיפות, הם לא דרך אתה נגדי ואני נגדך ומי מנצח. אני לא התכוונתי, רק חשוב לי להדגיש... לא, בסדר, אז לא הבנו, אבל בסדר, הכוונה שלי... אחלה. זה כלבה שאני שנה וחצי לא שמעה לו, אפילו פעם אחת. לא, הכוונה שלי... אני רק רוצה להסביר למה אני מתכוון, אני מסכים איתך ב-100%, זה נכון מאוד, וגם אני באמת לשאול מיד לעזור. כל משחק משיכות גלב חייב ללמוד לעזוב, זאת אומרת, זה חובה. זה חובה, חובה, חובה. תחזיק בפה, תעזוב ומחזק על הסביבה. ודאי, ודאי. מאוד מאוד חשוב. מסכים איתך ב-100%, זה לא... זה לא רק דומיננטיות שאני כאילו פרפס, זה חלילה, אני ממש לא משתמש בזה, כמעט ולא. חיזוק של המצב. אני לא משליט דומיננטיות, אבל כלב כמעט ואין צורך בזה, עם רוב הכלבים. אני כן מספק סביבה נכונה. לחזק את המצב שבו אנחנו נמצאים. זה עיקר מה שאני עושה בעבודה הזאת, לא לזה התכוונתי, זה היה נשמע קצת אחרת. נכון. אבל אני מאוד מסכים עם העניין של באמת כלב לעזוב, זה דבר מאוד מאוד חשוב, כי אני שולט בכל המהלך של המשחק. וברגע שאני רואה שזה עובר את הקו של משחק משותף וציד משותף, ועובר למלחמה ומעורר אצל הכלב את כל היצרים, הם עושים פעילים של להילחם ולתקוף, לא, עזוב. פה נגמר המשחק. אז עוד לפני שאת בכלל, לפעמים הוא מגיע בכלל למצב רוח הזה. אני לא רוצה להכניס אותו למצב רוח של קו, בדיוק. מצב רוח של קו, אבל קצת לפני אני פשוט תוצאי רוצה. לא, לא חוזר מטרה. האחריות של המאלף, לראות איזה בעלים עומדים ויכולים לעשות את ההבחנה הזאת. בדיוק. ואלו שלא יכולים לעשות את ההבחנה הזאת. זה מאוד נכון, ולראות... לראות מי הבעלים מהכלב ולראות מטרה אחרונה. מה שחשוב בעיניי, בכל ניצול של יצר, בטח יצר משחק על כל גוונם, בין אם הוא מתקן במשיכות או לא במשיכות, זה לעשות את ההפרדה בין הטריטוריה של הבית לבין המקום שבו מותר לכלב לשחק. מכיוון שבעלים שיתחיל לשחק משחקים אגרסיביים, גם בתור משחק
פורק אנרגיה בתוך הבית, נמצא למשל את החלון הגדול של המרפסת, שבור.